הגלישה פה בחיפה התפתחה פלאים בשנים האחרונות, והתעשייה פה של כל מיני חבר'ה שבונים גלשנים, חלקם יותר בי-סייד כאלה, אנדרדוג, שמייצרים דברים איכותיים ממש. זה מקום שגולשים בו מתחילת שנות ה-80. כל מה שקשור לים הוא מאוד מושרש בעיר, אז זה מאוד רלוונטי שחיפה תהיה עיר גלישה. בקיץ אנחנו יוצאים יותר מאזור המפרץ, הסואלים נהיים קטנים יותר ועובדים יותר בחופים הפתוחים, עם החול, פחות על הסלע, לעולם של טבע. גולשת במים זה כיף, כי אין פה הרבה גולשות, ותמיד היחס הוא יותר מיוחד. גיליתי את המוזיקה בגיל מאוחר יחסית. הקטע של המוזיקה והים, הגלישה, אני רואה את זה אותו דבר. גם בים יש צלילים, גם במוזיקה יש התעלות, אז המוזיקה והגלישה מעצימות אותי ברמה רוחנית שווה. הלחץ הזה של המרכז, הווייב הוא טוב, וזה בעצם הסיבה שאני פה. בחיפה יש את הגלים שאני הכי אוהבת. זה הבית שלנו.